אני כלכלן, אני עבדתי עד לפני כמה שנים בבתי השקעות, זה תפקידים ניהוליים, הייתי בשיטה. לפני שנתיים התחלתי לראות את העולם בצורה אחרת, בצורה שאנשים פה רואים, התחלתי לשפול. ואני מקדם היום מהלך לאומי שהוא מתחבר לדברים שאמרו, ואני אסביר ככה בקצרה על מה מדובר. מהדברים שיהודה אמר, שרוב הכסף נמצא בכספים לטווח ארוך אצל קרנות הפנסיה וחברות ביטוח הגדולות, אז אם בעולם זה 70 טריליון דולר, אז בישראל, בשוק המקומי שלנו, מתוך ה2.5 טריליון שקל שיש סך כל הנכסים של הציבור, טריליון שקל מתוך זה נמצאים בכספים הפנסיוניים, שזה בעצם שלנו. זה הכספים שלנו שמיועדים לטווח ארוך. ומתוך ההבנה של מה שטל דיבר ואחרים שכבר אין זמן לפעול, ותוכנית יהודה של 2% כל שנה, מה אני אגיד לך? אם היינו מתחילים אותה לפני 10 שנים, יכול להיות שזה היה נכון. היום, מתוך הבנה שכבר אין זמן וצריך לפעול, ומתוך הבנה שאם אנחנו רגע מסתכלים, לפני שאנחנו מסתכלים על העולם הגדול, כי הפתרונות האלה מדברים על כל העולם, אבל בואו שנייה, אנחנו נמצאים בישראל, ובואו ננסה שנייה לחשוב ברמה של מדינת ישראל, ומשם אחרי זה אפשר לשנות את זה עלו בכל העולם. אני חשבתי על דבר כזה, לקחת את הכספים האלה שקיימים, שנכון להיום מושקעים בכל מיני אגרות חוב של טייקונים, שאנחנו רצינו פשוט לעשות כסף מכסף, ואנחנו הסכמנו לקנות את האגרות חוב של תשובה ושל דנקנר ב2% מעל הממשלתית, חשבנו שזה בטוח, עכשיו אנחנו מגלים שעושים לנו תספורות גם של 65%, וזאת רק ההתחלה. מהצד השני יש אגרות חוב בתוך הדבר הזה שקוראים לו הכספים הפנסיוניים, שזה אמור להיות הפנסיה שלנו, הביטחון שלנו, ויש שם אגרות חוב של מדינה, שראינו מה קרה ליוון, שעשתה תספורת של 50%. זה מדינה שעד לפני 3 שנים הייתה מדורגת בדירוג העולמי יותר גבוה ממדינת ישראל. זאת אומרת, הייתה נראית יותר בטוחה כהשקעה למשקיע גלובלי. אז הכל יכול להשתנות, כי אי אפשר להסתמך על העבר, אלא צריכים להסתכל קדימה. מה שאני אומר, כל עוד אפשר עכשיו לקחת את הכספים האלה ולהשקיע במשאב שיכול להביא אותנו למדינה, למעצמה, למדינה עשירה ומעצמה טכנולוגית. כי זה, מישהו פה אמר, אתה אמרת, יש פה מוחות נהדרים, נכון? פה יש מוחות נהדרים בתחום הכלכלה, אגב שכנראה סיכוי מאוד גדול שגם אם יושבים במדינות אחרות על הדברים האלה, הקובץ שיש פה, זאת אומרת, אם יש איזושהי ייחודיות למדינה שלנו, זה יכול להיות מחקר ופיתוח, זה המוחות שלנו. אנחנו, ותדעו לכם את זה פה, אנחנו מובילים בעולם, כל השינויים של העולם ייפתרו על ידי טכנולוגיה. זאת אומרת, אנרגיית העתיד, זאת אומרת, מזון העתיד הוא על ידי טכנולוגיה, רפואת העתיד, חומרי העתיד יהפכו להיות יותר קטנים ויבזבזו פחות חומרים. כל הדברים האלה ייפתרו על ידי טכנולוגיה שנכון להיום, עשיתי בדיקה, המון מהטכנולוגיות האלה נמצאות פה בארץ בשלבים שונים. זה דברים שעדיין בשלב המחקר באוניברסיטאות, שלב הפיתוח בכל מיני חממות טכנולוגיות, עד לחברות ששוות 10 מיליון דולר ו100 מיליון דולר. מה הבעיה? אותן חברות היום נמכרות, והמוחות שלנו בורחים. למה? כי אנחנו החלטנו את הכספים שלנו כמשקיעים להשקיע בתשובה, שישקיע בנדל"ן. למרות שהוא יכול לעשות ככה תספורת וללכת, או התחלנו, כן. ולכן לא הבנו שהפיתוח, אנחנו צריכים להשקיע שכסף לא עושים מכסף, כסף עושים מחוכמה. ואם אנחנו ניקח את הכסף ונשקיע באותן טכנולוגיות בשלבים שונים, אנחנו מתוך 5-10 שנים, בקצב שהעולם מתפתח היום. עכשיו אפריקה נכנסת לתמונה, תראו מה קרה רק בעשור האחרון עם הודו וסין. תחשבו מה יקרה בעשור הבא עם אפריקה ועם המזרח התיכון, עם כל מה שנקרא כסף עובר למקומות שהעולם עוד לא התפתח, הוא נע ממדינות המערב למדינות המתפתחות. מה שאני אומר, לקחת את הכסף, להשקיע בו, תחשבו שרק הפרמיות השנתיות שאנחנו משלמים כל שנה, זה המעבידים, העובדים, העצמאים, זה 60 מיליארד. תחשבו חצי מהכסף הזה, 30 מיליארד. תשקיעו פה בטכנולוגיות, לדאוג שאותן חברות
לא ימכרו את הטכנולוגיה החוצה, אלא יישארו פה ויהיו פה חברות ענק, אנחנו נמכור את תוצרי הטכנולוגיה. תחשבו איזה כוח בעולם, ולא יכירו אותנו בכל העולם. אלה החבר'ה, ישראל זה לא רק הבעייתים עם הפלסטינים ששונאים אותנו משנה לשנה. הם דואגים למזון עתידי, לאנרגיית העתיד והדברים האלה. ויהיו פה עוד מאות אלפי מקומות עבודה, מי ששאל, כי נכון להיום אחוז מהחברות ענק שמוכרות את התוצרים שלהם בעולם הם אחוז מהחברות במשק, אבל הם דואגים לכמעט 20% מהתוצר. הם מעסיקים כמעט 50% מכל העובדים בתעשיית ההייטק, שזה בערך 250,000 עובדים. זאת אומרת, תכפילו את זה ונדאג שיהיה פה 100 חברות כאלה, סביבה מיועדה עם מלא סטארט-אפים, ולא כל דבר אסור למכור את הטכנולוגיה. איזה אפליקציה זה לא חשוב, אבל דברים שייחודיים, אני כבר מסיים, מבין? זה חשוב להשאיר פה את הטכנולוגיה, זה הכוח שלה. זה בדיוק כמו העניין, לא להשקיע את הכסף בדירות, ואנחנו דואגים דירות, לא. לפי מה שהם מתארים פה, והם צודקים, מה אתם חושבים, שיהיה פה משבר כלכלי, הכל ייפול, והדירות תישארו, אולי ירדו ב5%, הכל יקרוס. לא צריך, הביטחון שלנו לא בדירה ולא בתלוש שכר, הביטחון שלנו בפיתוח האישי, זה ברמה האישית, אז הביטחון של המדינה, בפיתוח שלנו כמדינה. תודה רבה. אגב, פורום כלכלה חדשה, שבה בעצם הרעיון הוא לקחת את הרעיונות שצצים מהשטח, כי עכשיו זה מתחיל כל הדבר הזה, כמו הרעיון שלי, כמו רעיונות אחרים, ולהביא את זה לצוות. אני מצד שני מארגן צוות, כי אני בא מעולם העסקים, וצוות מכל התחומים, כלכלה, סביבה, עסקים, טכנולוגיה, שיקח את הרעיונות הטובים, ידע לשייף אותם, וידע, כמו שדיברתם מקודם, לקחת אותם קדימה, שלא יתפסו כקיצוניים, ויהיה אפשר באמת להוציא אותם אל הפועל. אז אתם יכולים לחפש את הדף פייסבוק הזה, ותודה רבה לכם.